כן, 3 דקות בבקשה. אני רוצה, אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת, לנצל את ההזדמנות לדבר על החוק של שוויון הזדמנויות בעבודה, וחבל שחבר הכנסת יריב לוין לא נמצא באולם. אתה נמצא. אתה נמצא, אוקיי. אז חבר הכנסת יריב לוין, מעניין למה חבר כנסת ציוני שזהותו כל כך מגובשת מציע לאחרים לאמץ לעצמם זהות אחרת, זהות עדתית, שבטית, פרי-מודרנית. מעניין למה חברי כנסת שמאמינים במודרניות ומאמצים אותה רק לעצמם, כי זהות היא תוצר מודרני, אבל לאחרים הם כופים עליהם זהות אחרת שהם בעצמם בוחרים בה. אתה, חבר הכנסת יריב, אתה כפית, ואני אגיד לך למה. אני אגיד לך גם למה כפית. חבר הכנסת יריב לוין, אתה מאמין בכוחה של הזהות. ובגלל שאתה מאמין בכוחה של הזהות, אתה מנצל, לפצל ולדכא את הזהות הפלסטינית. ואתה רוצה להיות סלקטיבי. וזה בעצם מה שהקולוניאלים עשו לילידים. אתה לא הראשון. ואני מודה שאתה לא אימצת מודל חדש. זה מה בדרך כלל הקולוניאליזם עושה לזהות של הילידים. המודל האב-טיפוס לזה, זה דרום אפריקה. זה דרום אפריקה. אז זה עכשיו לא בטוח. יריב, הם לא יכולים להגיד. יריב לוין, לא. העם שלהם יעניש אותם. אתה נותן חסות. אתה נותן חסות. זה לא מהזמן שלי. אתה נותן חסות ל5%, 4% שאין להם כבוד עצמי. תיתן להם חסות, אבל שתדע לך. תדע לך. תקשיב לי. אני אתן לך את התמונה האמיתית של העם שלנו. אתה ככה מחזק את זהותם של 95%, ואנחנו מוותרים לך על 5%. עכשיו תיתן לי לדבר, כי זה לא הזמן שלי. זה הזמן שלי. אני מביאה על מה שלך, ועדיין זה משפטים אחרונים. כן, אבל דקה, הוא לקח לי כמעט דקה. זה גם מה שהצרפתים עשו באלג'יריה. ואתה יודע מה, חבר הכנסת יריב לוין? זה דווקא טוב שזאת הזדמנות שאנחנו נעורר את הוויכוח על מה זה זהות, ואנחנו פה מצהירים בפניך שאנחנו הילידים, יש לנו זהות מאוד מגובשת. אנחנו פלסטינים, אנחנו חלק מהעם הערבי. את זה החוק שלך ייכשל. החוק שלך לא יפצל אותנו. משפט אחרון. למה? כי גם זה חלק, גם הציוני כשלעצמו. חנין זועבי, נא לסיים. אז אתה אומר לי נא לסיים. אתה לא משתיק את חבר הכנסת, ואתה לא משאיר לי את הדקה שאני... אפשר להתחשב פה על הדקות, קיבלת הרבה יותר מהזמן. משפט אחרון, בבקשה. אני מבקש ממך עוד חצי דקה בגלל הזמן. עכשיו, אני יודעת שחלק מהפרויקט של הציונות הוא לדכא את הזהות שלנו. גם אתה יודע. ואתה יודע שחלק מהפרויקט הציוני הוא לפצל את הזהות שלנו. אני אומרת לך, בשמם של הערבים הנוצרים, ובשמם של הערבים המוסלמים, ובשמם של הערבים הנוצרים, יש לי